אז סיימנו עכשיו את מירוץ מספר 2, בסוף שבוע כאן במוג'לו. סיימתי במקום השלישי, אמנם סיימתי את המרוץ במקום הראשון, קיבלתי איזושהי ענישה מבחינת החלפת נהגים שביצענו אותה קצת פחות מהזמן, ובעצם זה הוריד אותי למקום השלישי. סך הכל יצאנו טוב, רווחתי הרבה נקודות בסופש, סיימנו, אני נמצא כרגע במקום השני באליפות, ממש קרוב למקום הראשון, ככה באמת שיוצאים טעם טוב, וכמובן גביע הביתה שזה בכלל גדולה. נתראה במירוץ הבא, שיערך בספטמבר במסלול בלבובה. נתראה.